ולמה נקרא שמו יתרו? כי הוא ייתר פרשה אחת בתורה, הוסיף פרשה, שאומר למשה רבנו נבול תיבול וכו'. יתרו, אבל הוא היה כהן מדיין, כלומר עובד עבודה זרה. איך כהן עבודה זרה יכול לייתר פרשה אחת בתורה? תשובה, וישמע, הוא שמע. היה לו כישרון שמיעה. וגם השמיעה עברו עליו שינויים פנימיים גדולים. הוא עבר מכהן מדיין ליתר פרשה אחת בתורה. הפרשה הזאת שהוא יתר בתורה, אז מה, צריך יתרו בשביל ללמד אותנו תורה? לא. אומר אור החיים הקדוש, מה שהוא לימד זה חוכמה. שרי עשרה וכו'. אם אומרים לך יש תורה בגויים, אל תאמין. יש חוכמה בגויים, תאמין. אור החיים. ותראה כי תם הדבר הוא להראות השם את בני ישראל לדור ההוא, וכל דור ודור, כי יש באומות גדולים בהבנה ובהשכלה. הוצאו למד מהשכלת יתרו בעצתו, באופן סדר בני אדם אשר בחר. יש באומות מכירים דברים המאושרים. מאושר, במובן שמקבל אישור. אפשר לקרוא לזה חוכמה בגויים תאמין. אפשר לקרוא לזה דרך ארץ קדמה לתורה. דרך ארץ זה מידות טובות. המהר"ל מסביר בהקדמתו לפרקי אבות שיש שלוש קומות. כל ישראל יש להם חלק מהעולם הבא, פרקי אבות, ובסוף רצה הקדוש ברוך הוא זכות ישראל לפרק את כל המצוות. כל ישראל יש להם חלק מהעולם הבא, זה הסגולה הישראלית. השייכות הפנימית הנשמתית של עם ישראל לקודש העליון. יש להם חלק. אפשר להפסיד את החלק, לא להפסיד את החלק, אבל יש להם חלק. מתוך כך, מידות טובות. זה פרקי אבות. הטבע הישראלי. המידות הטובות של אברהם, יצחק, יעקב, שרי, זרח, אביה. אפשר לקרוא לזה מידות טובות, אפשר לקרוא לזה טבע ישראלי, רחמנים וישנים וחסדים, אפשר לקרוא לזה דרך ארץ. ובסוף תורה. רצה הקדוש ברוך הוא לזכות את ישראל, לפיכך הרבה להם תורה ומצוות. אם כן, דרך ארץ קדמה לתורה. המילה דרך ארץ זה מילה רחבת משמעויות. יש דרך ארץ במובן לעבוד. עבוד פרק ב' הלכה א', משנה א'. יפה תלמוד תורה עם דרך ארץ. שיגיעת שניהם משכחת עבון, וכל תורה שאין עמה מלאכה סופה בטלה וגוררת עבון. כן, מה זה דרך ארץ? זה לעבוד. כדי לחיות על פני כדור הארץ, צריך לעבוד.
הכסף לא צומח על העצים. אפשר דרך ארץ, במובן חתונה. בהגדת פסח, זו פרישות דרך ארץ. נפרדו, יורחבת באמרם, נכון. אפשר להתחתן. לפעמים דרך ארץ במובן של מידות טובות. הגינות. עדינות נפש. יפה שיחתן של עבדי אבות מתורתם של בנים. המידות הטובות של עבדי אבות שהם נדבקו מהאבות היא יותר גבוהה מהתורה של הבנים. כי המידות הם השורש של המצוות. ספר שערי קדושה של רבי יוחנן ויטל. והסגולה הפנימית, הנשמתית, היא השורש של המידות. והמידות הם השורש של המצוות. אם כי, מידות טובות, לפעמים יש גם אצל הגויים. גם המתוקנים שבהם לא עשיתם, גם המקולקלים שבהם עשיתם. דרך ארץ קדמה לתורה. זה הבסיס. זכה, הכוונה הוא זך, יש לו מידות טובות, לא מתורה, שם חיים. לא זכה, שם מוות. רבינו הרב ציודה, שיחות הרב ציודה כתפיסה סדרה א' 16. אם חסרות לו, רק מיסוד המידות האלה, האצילות הזאת והדינות הזאת, ראויים להגיע למתן תורה, להיות תלמידי חכמים, מהענקיות המידותית והמוסרית של אברהם אבינו, זוכים למתן תורה על ידי הנכד שלו, של רבי. דרך עץ קדמה לתורה. המידות הן הבסיס לזכייה לתורה. ולא זה אין זכייה לתורה. אפילו מי האדם במדרגה גדולה של ידיעת התורה, חריף ובקי מפלפל ומגיד שיעור, אם חסרות לו המידות, אין לו אחיזה בתורה. מסכת יום אומרים חז"ל, זאת התורה אשר שם משה, זכה נשאת לו שם חיים, וזכה נשאת לו שם מיתה. אם זכה ויש לו זכות יסודית, נשמתית אצילית ושייכות למידות של אברהם אבינו, אז התורה נשאת לו שם חיים. אבל אם חסרה לו היסודיות הזאת, הגדלות של אהבה מקפת כל הבריאות כולם וכל ישראל כולם, אז חסרה לו האחיזה האמיתית בתורה והקליטה האמיתית של תורה, והיא נהפכת לו לסם מוות. אצל רבינו חננאל יש ביטוי עוד יותר חריף, זכה דברי תורה מחיים אותו, לא זכה דברי תורה ממיתים אותו. כשהמידות האלה שייכות לתלמיד חכם גדול, כשהדינות והצילות של אברהם אבינו מופיעות אצל משה רבינו, אז הן מתגלות בכפל כפליים. בקידוש השם, מסירות נפש בכפל כפליים. כלומר, מידות טובות קודמות לתורה, אבל אחרי שיש מידות טובות ויש תורה, המידות הטובות מתגדלות כפלי כפליים. המידות הטובות של משה רבינו הן כפלי כפליים מהמידות הטובות של אברהם אבינו. אם אין דרך ארץ, אין תורה. אבל אם אין תורה, אין דרך ארץ. למה? כי איך אתה יודע אם אין לך תורה? שהדרך ארץ שלך, שהמידות הטובות שלך, שהמוסריות שלך, זה נכון. אולי זה לא נכון. אולי אתה מתבלבל. איך אתה יודע? הרבה שיטות מוסריות יש על פני כדור הארץ. וכל הזמן מייצרים עוד שיטות. מה טוב, מה רע. אמות מידה.
איך אתה יודע שזה נכון? אולי זה יביא חורבן? אולי זה הביא חורבן? ודאי זה הביא חורבן. ומי הביא חורבן? דרך ארץ. הוא צריך בדיקה של התורה. לדעת שהוא נכון. אז הרי יש פה מעגל קסמים. אם אין דרך ארץ אין תורה, אם אין תורה אין דרך ארץ. טוב, זה נאמר על הרבה דברים. אם אין יראה אין חוכמה, אם אין חוכמה אין יראה. אם אין קמח אין תורה, אם אין תורה אין קמח. גם יש רשימה כזאת. אז מה עושים? ספר נפש החיים, הרבה חן ולוז'ים, פרק א', שער א', פרק א'. אם אין יראה אין חוכמה, אם אין חוכמה אין יראה, אז מה עושים? במקביל. קצת יראה. ראשית חוכמה יראת השם. קצת יראת השם, יש לך קצת חוכמה. קצת חוכמה, עוד יראה, עוד יראה, עוד חוכמה, עוד יראה. זה באופן עקרוני. שא' תלוי בב', ב' תלוי בא'. הרבה פעמים זה כך. אז עושים במקביל. במקרה שלנו זה לא קשה. כי אברהם אבינו, יצחק וכו', היו שני קהילותיו, שני תלמידי חכמים, והיו מלמדים אותו תורה. והם קיימו את התורה לפני שניתנה. כלומר, המידות הטובות של אברהם, יצחק ויעקב, הם תורה. הן מותאמות לתורה. איך אתה יודע? בגלל הסגולה הישראלית של אברהם יצחק ויעקב. אבל אפשר להתנקר לסגולה. ולא אפשר להתנקר. אבל הם לא התנקרו. ולכן המידות הטובות של אברהם אבינו הן מכוונות לתורה. בספר תורה אור של בעל התניא. מה שאבות קיימו את המצוות לפני שניתנו, קיבלו את המצוות בתור מידות. הם קלטו במידותיהם הטובות את היסוד המידותי שהוא נשמת המצוות, ומתוך כך קיימו את המצוות. קיימו את המצוות ממקור המידות הטובות. קיימו את המצוות בתור ביטוי של המידות הטובות. המידות הטובות נבעו מהסגולה הפנימית. לכן, המידות הטובות של אברהם, יצחק ויעקב, שרה ורחל ולאה, אין שם טעות. זה מידות טובות מכוונות לדבר השם. שתי כליותיו, הכליות, בוחן כליות בלב. ושני תלמידי חכמים היו מלמדים אותו תורה. יש אפילו מסבירים. וישלח אברהם את ידו, ויקח את המחלת. מה זה וישלח את ידו? אדם שולח יד, אומר, יד, יד, לך. כן, כי הוא לא יכול, הוא לא יכול נפשי לעשות דבר כזה. אבל השם ציווה. אז הוא כופה על ידו, שולח את ידו. ובאמת בסוף השם אמר, לא נעשה. עכשיו אנחנו אומרים, אם אין תורה אין דרך ארץ, אם אין דרך ארץ אין תורה. עכשיו ילד קטן צריך ללמד אותו דרך ארץ. משנה ברורה סימן ש"ג. ילד עושה עבירות, אל תלחיץ אותו. אבל יש לו מידות רעות, כלומר משנה ברורה צריך לטפל בזה. זה הקדמה זמנית של הפרט. יש הקדמה זמנית של כל המין האנושי. צריך. המידות הטובות הן בבסיס לתורה. מחר התורה היא הבסיס למידות הטובות. התורה בודקת אם המידות הטובות הן טובות או לא. פעמים אנשים אומרים, תראה, אפשר לעשות פה עבירה כי דרך ארץ קדמה לתורה. אבל הוא שכח, הוא לא מתעדכן שבינתיים התורה ניתנה. ודאי דרך ארץ קדמה לתורה. והתורה באה אחרת, דרך ארץ. והיא מגוונת ומסדרת
ומטפלת בדרך הארץ, נותנת אישור בדרך הארץ. ספר מידות ראייה, ערך צניעות. אתה לא אומר שלום לאישה, זה לא דרך ארץ. נכון, אז מה? אז מה? אבל התורה ניתנה. התורה אמרה לא להגיד שלום לאישה. אומרים שלום, חיבה, וככה זה מדרדר. והצניעות היא יותר חשובה מהיחסים הידידותיים. אז התורה, היא אומרת, הדרך הארץ הזה נכון, הדרך הארץ הזה לא נכון. מה, אתה לא תאכל מן האוכל של הדודה שלך? לא, אני לא אוכל. אפשר לומר את זה בנימוס, כואבת לי הבטן, אבל הוא לא אוכל. אומרים, מה עם דרך הארץ? אין מה לעשות. אין חוכמה ואין עצה ואין גבורה מלפני השם. אדם הולך בשוק, פתאום איזה שטנז. פושט. אז מה, אז הוא מוצא את עצמו בשוק עם גטקס ושלייקס? איפה דרך ארץ? אין מה לעשות. גמרא ברכות י"ט. זה קודם. עכשיו זה סוגיה. כבוד הבריות, מתי עוברים עבירה כבוד הבריות, לא עוברים עבירה כבוד הבריות, לא עוברים עבירה בגלל כבוד הבריות, אלא אם כן זה תקנת חכמים, וחכמים אמרו פה לא צריך. אבל איסור תורה ודאי שלא. כלומר, דרך ארץ הוא הבסיס לתורה, אבל התורה מכה גלים לאחור, לוודא איזה דרך ארץ הוא נכון, וזה הוא לא נכון. אצל אברהם אבינו לא הייתה הבעיה הזאת, כי הדרך ארץ שלו נבע מהסגולה הישראלית, הסגולה האלוקית. מזה נבעו המידות הטובות שלו, אבל אצלנו זה לא כך. לכן כתוב בשני כיוונים, אם אין תורה אין דרך ארץ, אם אין דרך ארץ הוא תורה, אין תורה. כלומר גם דרך הארץ הוא דבר השם. השם מדבר דרך התורה, והשם מדבר דרך הארץ. שיחה נמוכה, שיחה יותר גבוהה. הכל זה ריבונו של עולם מדבר. וכולו. דרך ארץ שקדמה לתורה, של אברהם יצחק, זה לא דרך ארץ חילוני, ריק. זה דרך ארץ של אברהם אבינו. ויקרא רבה, ט' ג', כף וב דורות. קדמה דרך ארץ לתורה, שנאמר בראשית ג' כ' ד', לשמור את דרך עץ החיים. דרך זה דרך ארץ, ואחר כך עץ החיים זו תורה. דרך ארץ זה דרך. הדרך זה הפרוזדור, אבל עץ החיים זה התורה. כלומר התורה היא נותנת חיים. חיים פנימיים, אתם מדביקים בשם הוקיחם, חיים. דרך הארץ הוא לא נותן חיים, אלא זה דרך. דרך במה? דרך ארץ. מה זה דרך ארץ? דרך לחיות על פני כדור הארץ. כדי לחיות על פני כדור הארץ צריך לעבוד, צריך להתחתן, לא לריב, לא לדחוף. משפחתיות. כתוב שמה שמביא בסוף יצחק אבינו התחתן עם רבקה אמנו דרך ארץ. אדם כרוך אחר אמו, אחר כך הוא כרוך אחר אשתו. דרך ארץ כרוך אחר אמו, אחר כך דרך ארץ כרוך אחר אשתו, אחר כך תהיה אפשר לבנות את העולם. יש הביטוי אמרת, שלי שלך שלך שלי,
אמר את זה. שלי שלך, אבל שלך שלי. אמר את זה. יש אמר את זה במובן השלילי. זה לא חסיד, אידיאליסט, שלי שלך, שלך שלך. לא מכיר שום דבר, עושה לך טובה. אה, יפה מאוד. זה אמר את זה. שלי שלך, שלך שלי. שמור לי, ושמור לך. יש לפעמים, אומרים האחרונים, עם ארץ, בגמרא, במובן השלילי, מסכת פסחים מ"ט, מעם ארץ, אסור להתלוות עמו. בדרך, הוא, אתה והוא לבד, יכול להרוג אותך. עם ארץ? אל תשיב איתך עם ארץ. הוא כמו אריה. דורס ובועל. זה אמר את מובן השלילי. לפעמים יש אמר את לא שלילי. אמר את לא מצרפים אותו לזימון. אבל הוא מברך ברכת המזון. זה יהודי ירא שמיים. כלומר, הביטוי אמר את בגמרא. לפעמים זה לשלילה, לפעמים זה לחיוב. אבל גם שזה לחיוב, זה לא חסיד, אלא זה אפשרות לחיות על פני כדור הארץ. שלי שלך, שלך שלי, יופי, מעולה. עושים עסקים. דרך ארץ, עם הארץ. אין עם הארץ חסיד. אבל עם הארץ יכול להיות ירחת. ואין בו ירחת. הרמב״ם, שמונה פרקים. תראה, בספר הזה שמונה פרקים. הקדמה לפרקי אבות. אני קבל את האמת ממי שאמרה. אל תיקח ללב שאני מצטט דברים. מצטט דברים יפים מאריסטו. דרך ארץ קדמה לתורה, אריסטו. אבל אריסטו גם אמר בשטויות. ואתה לא סומך לרמב״ם שהוא לא יודע למיין? הוא לא יודע למיין. אריסטו אמר, לא בראשית ברא אלוקים את השמיים ואת הארץ. זרק. אין השגחה אלוקית. זרק. אין נבואה. זרק. אין תורה מן השמיים. זרק. הוא יודע לסנן הרמב״ם. אבל יש דברים. פירושות וכתבות. יפה אמר אריסטוטלס. קבל את האמת ממי שאמר. זה לא עץ חיים, זה לא חיים רוחניים, זה דרך ארץ. איך להיות, לחיות, על פני כדור הארץ. איך להיות נורמלי. קודם צריך להיות נורמלי. אחרי שאתה נורמלי, אתה על נורמלי. אבל אם אתה לא נורמלי, יותר טוב שתישאר קטן. עדיף אדם קטן לא נורמלי מאשר אדם גדול לא נורמלי. הוא יביא שמות. כלומר אריסטו, זה להיות מאוזן, מאוזן. לא, דרך האמצע. אל תהיה זולל וסובל. אל תהיה סקפן. אל תהיה פחדן. אל תהיה מסתכן. אל תהיה בכיין כל היום. אל תהיה צוחק כל היום. אל תהיה קמצן. אל תהיה פזרן. אבל זה באמצע. מאוזן. נורמלי. דרך ארץ. הדרך ילכו בה. זו הדרך. דרך החיים. אבל זה לא קדושה. זה לא דבקות אלוקית. זה לא עץ החיים. לשמור את דרך עץ החיים. התורה זה עץ החיים. זה הקדושה, זה הדבקות האלוקית, זה הרוממות של האדם. זה דרך ארץ. זה הדרך. להיות נורמלי. להיות אדם טוב.
לכן, אומר השפת אמת, יתרו קודם למתן תורה. שכל, היגיון, וכו' וכו'. יפה מאוד. חוכמה. יפה מאוד. אז יתרו קודם, דווקא ספר אורות התורה, י' ב' ב', דרך ארץ קדמה לתורה, הקדמה זמנית מוכחת לדורות. יש דרך ארץ קדמה לתורה אצל הילד, יש דרך ארץ קדמה לתורה בהיסטוריה העולמית. הקדמה זמנית מוכרחת לדורות. המוסר בטבעיותו, טבעי, איך טבעי? טבעי, איך שהשם ברא את האדם, האלוהים ברא את עשה את האדם ישר. זה המוסר בטבעיותו. אז אני אזרום. אתה לא יכול לזרום כי אולי אתה לא ישר, אבל האלוהים עשה את האדם ישר. כן, אבל אתה קלקלת, אז אתה לא יכול לומר הלב שלי אומר. אולי הלב שלך עקוב, קצת התורה, אם אין תורה אין דרך ארץ. אבל באופן עקרוני המוסר וטבעיותו בכל עומק הודו וכוחו האיתן. למה המוסר הטבעי הוא מלא הוד, מלא כוח, הוא נפלא המוסר הטבעי. למה השם מדבר דרך המוסר הטבעי? אשר עשה האלוהים את האדם ישר, מוכרח להיקבע בנפש ויהיה מצע לאותן ההשפעות הגדולות הבאות מכוחה של תורה. זה המצע, זה הבסיס, הבסיס הארצי הטבעי לנצח. וכשם שהיראה היא בחינת השורש הקודמת אל החוכמה. אם אין יראה אין חוכמה, אם אין לך יראת שמיים, כל התורה שלך תתבלבל ותסתלף וזה יהיה נורא. אז היראה היא השורש, היא קודמת אל החוכמה. ראשית חוכמה, יראת השם. אז, כן המוסר הטבעי הוא בחינת השורש הקודמת אל היראה בכל ענפיה. המוסר הטבעי הוא הקדמה ליראה, והיראה היא הקדמה לתורה. ישיבה, שלוש קומות. קודם, מידות טובות. על זה, יראת שמיים. על זה, לימוד תורה. ככה זה בנוי. מידות טובות, יראת שמיים, תורה. הכלל הזה הוא נוהג במדם הפרטי, ילד קטן. כן, הוא גם נוהג בכללות האומה, עם ישראל, ובכל האנושיות. זה הסדר. מידות טובות, זה מוסר טבעי, יראת שמיים, תורה. ואם יש הכרח לפעמים להביא את שפעת התורה בלא ההקדמה של השתרשותו של המוסר הטבעי בתארתו, זהו דרך של הוראת שעה. מה נעשה? אין לו מידות טובות. עד שנחכה שלו מידות טובות הוא ימות. טוב, נלמד אותו תורה בלי מידות טובות. מה נעשה?
נלמד אותו תורה ביראת שמיים. הוראת שעה. בלי דברה. בסדר. והחיים מוכרחים להיות מסבבים שישוב מהלך לסדרו איתן. זה זמני הוראת שעה. שעה. זה לא שיטה לנצח. אחר כך צריך לעקוף את השעה ולחזור לנורמלי. כלומר, הקדמתו של המוסר הטבעי בכל שלמותו, כדי לראות עד מצאו את הטרקלין של התורה. והיראה עליונה. היראה עליונה. יראת שמיים. יחס אל ריבונו של עולם. יחס, הבנה, הכרה, קשר עם ריבונו של עולם. שהוא מעל העולם. לכן יתרו קודם. ולכן כבב דורות קודם. 2448 שנה. אורות התורה דלת התורה ניתנה לישראל כדי ששערי אורה יותר בהירים, יותר רחבים, יותר קדושים מכל שערי האורה של הבינה הטבעית ושל רוח המוסר הטבעי אשר לאדם יתפתחו לנו. ועל ידינו בכל העולם כולו. הבינה הטבעית והמוסר הטבעי. זה דרך אחת שקדמה לתורה. יש שם שערי אורה. אבל הם שערים קטנים. קצת לא בהירים. באורות הקודש ראש דבר. חלק ג' המוסר של חול. הוא שטחי. הוא לא עומד נגד התפרצות היצרים. הוא חלש. הוא שטחי, אז הוא חלש. אורות המלחמה. המוסר החולוני. חול. שכופה. שתתנהג יפה. כי אבן מתמלא בשלומה של מלכות שאין מלא מוראה. מי שיתראה יוחאים ולאות. המוסר החילוני, אז יש משטרה, בבית משפט, בבית הסוהר. אחרי תהיה פה הפקרות. אבל זה, הוא לא מזכר את האדם בתוך יעוקו. ואז אדם מלא קצפונות, וזה מתפרץ במלחמות. אכזריות. המלחמות. הן כל כך אכזריות, אי אפשר לדעת. לא להתבלבל. כל הצבאות שבעולם זה לא צה"ל. צה"ל זה צבא עדין שבעדינים. סופר עדין. סופר מוסרי. אין מוסרי כמו צה"ל. יש אומרים יותר מדי מוסרי. לא יכול להיות. זה צבא מוסרי. לא מתעללים, לא עושים צרות. וכשמתעללים מי שעושה את זה, זה הסוף שלו. צוחקים אותו. אתה לא תתעלל. למה לא להתעלל? הוא מתעלל בנו, אנחנו נתעלל בו. ואנחנו לא ערבים. אני שכח שאנחנו... לכן, התורה היא ניתנה לישראל בשביל שערי אורה יותר בהירים. יותר רחבים, יותר קדושים, מכל שערי האורה של הבינה הטבעית של מוסר, רוח המוסר הטבעי אשר לאדם. אמרנו לא נגד המוסר הטבעי, לא נגד הבינה הטבעית. הרבה פעמים באגרות של הרב קוק, מקשים עליו קושות. המצווה הזאת לא מוסרית, המצווה הזאת לא מוסרית. הוא לא עונה, אז מה? אז מה, מה אכפת לי? לא, לא, לא. אני הכי אחרה שזה מוסרי. אני אומר, זה התורה מתירה עבדות, זה לא מוסרי. אני אסביר לך שזה מוסרי. עבדות זה מוסרי, זה מוסרי. כי יש עוד שתי אגרות על זה ועוד מפוזר.
היא הפועל שעובד בשביל קפיטליסטים. מעמדו נחות ממעמד העבד. כך אומר הרב קוק, כך אמר קרל מרקס. הפועלים המסכנים יותר מסכנים מעבדים. דוגמה, ועוד הרבה, מוכיח שזה מוסרי. זה לא סותר את הבינה הטבעית. ואם אנחנו אוטמים את אוזנינו משמועה לכל השם הפשוט הקורא בכוח ועל ידי כל שערי האורה הטבעיים שהיא נחלת כל האדם, מפני שאנחנו חושבים שנמצא את אור התורה בתורה הקרועה מכל אור החיים הפרושים הפרוסים בעולם ובפנימיותו ובנשמת האדם ובהדרה, אין אנו מבינים בזה את ערכה של תורה. אתה חושב שאפשר לדלג? שאפשר ישירות התורה? אתה אוטם אוזנך לשמוע כל השם הפשוט. אבל גם כל השם הפשוט זה כל השם. הוא מדבר דרך שערי אורה הטבעיים שהיא נחלת כל אדם. יש שיטות בגאונים שמלבד שבע מצוות מנוח גויים חייבים בכל מצווה שכלית. היא שכלית, שכל זה כלל אנושי, זה שכל טבעי, זה מוסר טבעי, לכן הוא חייב. הרי זה השכל מצווה, המוסר הטבעי מצווה. אבל אמרו שבע מצוות, שבע מצוות זה רק שהוא חייב מיטה. אבל יש עוד הרבה, הוא לא חייב מיטה, אבל הוא חייב. זה נחלת כל אדם. מפני שאנחנו חושבים שנמצא אור התורה בתורה הקרועה מכל אור החיים הפרוסים בעולם בפנימיותו ובנשמת האדם בדרה. שטויות. לבן אדם, במי צריך כל הדברים האלה, ישירות אל התורה, דילוג. אבל קודם אמרת הוראת שעה. הוראת שעה זה הוראת שעה, זה לא הסדר הנכון. סיפרתי סיפור, הרב יהודה סיפור. בעיר אחת היו שני תלמידי חכמים, אחד הרב, אחד תלמידי חכם, ידידים וחברים. יום אחד אמר התלמיד חכם אל הרב, הבן שלי למד פה ותלמוד תורה, זה ישיבה קטנה, אני רוצה לשלוח אותו לישיבה גבוהה, תן לי המלצה בבקשה. אמר, אני לא יכול. המלצה לישיבה, אני לא יכול. למה? אני לא יכול לומר לך למה. לחץ, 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 לחץ. אמרתי, אני מכיר את הבן שלך, הוא מבקר אצלי, אני מבקר אצלי. הבן שלך הוא מושחת, אני לא אתן המלצה לישיבה גבוהה. קודם צריך ללמידות טובות. אם אתה רוצה, אני מוכן לשבת איתו ימים ולסדר ללמידות טובות. אז אתן לו 1,000 המלצות. עכשיו, טוב. נעלב נורא. הסית את כל העיר נגד הרב. אמרו לרב, אתה נותן לו המלצה או אתה אף מפה? אמר הרב, אני אף מפה. מסר נפשו. כדי שאדם מושחת לא ילבש אצטלה של תלמיד חכם. סיפור בית. עכשיו יש שמיכה לרבנים. פעם לא היה. אדם למד בישיבה, בישיבה, בישיבה. והוא מהעיר. אמרו לו ראש הישיבה, יש לכם איזה למדן. כן, הוא מתאים להיות רב. נסע לעיר, בדרך נכנס אצל איזה גאון גדול. הוציא שמיכה תוך רבע שעה והגיע שמיכה לרבנים. אז היה כזה, למדן גדול, בישיבה. מינו אותו רב של העיר, בדרך נכנס אל גאון גדול, דיבר בהרבה דברי תורה, והוא לא נתן לשמיכה. כלומר, רב, אני עכשיו בדרך מהישיבה לעיר הזאת, מינו אותי רב, ולכן נכנסתי אצל הרב, או באמת, תודה רבה, שביקרת, אמרת חידוש מעניין פה, והוא נתן לשמיכה. אמר, אני נכנסתי לרב,
להרע ויכול לתת לי שמחה. אולי הרב חושב שלא מגיע לי שמחה, אני לא יודע. לא יודע, ימר פה איזה חידוש מעניין, אני לא יודע. טוב, אין ברירה, צריך לתפוס את השור בכרמל. אומר הרב לא רוצה לתת לי שמחה. אמר תראה, יש פה שולחן ערוך. על השולחן, אני יכול לתת לו שמחה? איזה שהיה. וכי השולחן ערוך צריך שמחה של כבודו? לא שאלתי אם הוא צריך. שאלתי אם אני יכול לתת לו שמחה. מה זה שאני יכול לתת לו שמחה? זה ספר, זה לא בן אדם. או. הוא הרגיש שנמצא מולו. זה ספר, זה לא בן אדם, צריך להיות בן אדם, כמו לא בן אדם, זה לא קל להיות בן אדם. בדיחה ידועה, זה עיתונאי, כמה זמן לומדים אצלכם, להיות מורה 5 שנים, רב 10 שנים, דיין 15 שנה, יהודי 20 שנה, להיות בן אדם 25 שנה. How many roads must a man walk down before you call him a man? תרגום בשביל מי שלא יודע אנגליזית. כמה דרכים צריך אדם להתהלך עד שאתה קורא לו בן אדם? איך קוראים לו? בוב דילן, יהודי. סימרמן. בוב דילן. אם אתה חושב שאפשר לדלג, יש גם סיפור מקשלים. אחד למד בישיבה אצל הרב דוד צבי הופמן בגרמניה, הלך להיות רב, חזר אחרי כמה שנים, אמר הרב אני לא יכול להיות שמורי, אני לא יכול. למה? אתה לא זוכר שעשינו לך טקס, נתנו לך שמחה לרבנות, אמרנו לך, יש שולחן ערוך 5, איך להתנהג עם בני אדם, עם מנשים? הוא אומר זה, אני יודע להתנהג עם מנשים, אני לא יודע איך להתנהג עם אונדר מנשים, עם תת בני אדם, אני לא יודע, אני לא יכול, אני נשבע, אני חוזר לשם. אז לפעמים הוא בן אדם, הם לא בני אדם. ולכן, אין אנו מבינים בזה את ערכה של תורה, אבל זה נאמר, עם נבל ולא חכם. כפילות. כדמתרגם אונקלוס, עמא דקבילו ראיתא ולא חכימו. ולא חכם ולא חכימו. עם נבל דקבילו ראיתא. תרגום מטמיע. הוא קביל אורייתא, קיבל את התורה, אבל הוא נבל. הוא נבל. אין לו מידות טוב. פנקס י"ג, פסקה קי"ג, אחת מסיבות הנטיות הכפרניות. יש הרבה כופרים במשרד. למה? אחת הסיבות היא ההצטיירות שאורח החיים הטבעיים הישרים לאדם מבלדי הציור האלוהי הוא הפוך מאורח החיים שבא עם הציור האלוהי. הם חושבים שחיים טבעיים, אנושיים, ישרים, בריאים, זה הפוך מאמונה בשם, זה הפוך מן התורה. אם אני מאמין, אני לא בן אדם. אם אני כופר, אני בן אדם. אז אני כופר, ולא מאמין. זה אחת הסיבות. אבל זהו כולו הפוך מתורת ישראל. אם אתה אומר דברים כאלה, לא הבנת מה זה תורה. דרך, ארץ, קדמה התורה. ויסוד התורה הוא, או הרמת האדם למצב מוסרי שכלי גבוה ועדין, משהו מוטבע עליו.
התורה, היא לא באה להרוס את אור החיים הטבעיים. היא עושה את האדם למוסרי, טבעי, על פי מה שמוטבע בו, או לרוממו עוד יותר, שערי עורף רגלים, לרוממו עוד יותר, לפתח בו כישרונות חדשים ואושרו. והחיים הישרים, הם מצד עצמם מסכימים עם אותו הצביון שלכם שהתורה מסמנתם. חיים ישרים, טבעיים, נורמליים, אנושיים. הם מסכימים עם מה שכתוב בתורה. אם למדת תורה, אם אתה מבין מה שכתוב בתורה. אלא שעם דעת אלוהים הם מוסיפים הוראה. התורה לא בא למחוק את המוסר הטבעי, אלא להוסיף הוראה למוסר הטבעי. כי לפעמים המוסר הטבעי הוא משיקולים נמוכים, כמו שאמרנו. צריך משטרה. המוסר החילוני משטרה בבתי משפט, בבתי סוהר. וצריך להתפלל שרשי מלכות, שילמד למוראי, אשת רעהו, חיים בלעו, כי אדם לאדם זאב. מכניס אורה. אם כן, אין מקום לשום נטייה של התפרצות. אין שום סיבה הגיונית להתפרץ נגד התורה. התורה לא הורסת את המוסר הטבעי. היא מגדילה אותו. צביונים, צביונות קבועים, צריכים לעולם להיות מסתמנים בחברה האנושית. ודאי שצריך צביונות קבועים בחברה האנושית. סדר, זה מוסרי, זה לא מוסרי, זה טבעי, זה לא טבעי, ככה צריך להתנהג, אנחנו נגד. אבל הצד היותר רם מהם הוא נעוץ בהרג. שאחר שנעמול להביא את רוממות הדרון, אומר שהוא עבודת השם. אנחנו מסכימים שתהיה מוסרי. מוסרי, טבעי, נורמלי, דרך ארץ. אחר כך אנחנו מחדשים חידוש. זה עבודת השם. אותו מוזר, זה נתרום לעבודת השם. והוא באמת כן למיטתו. זה באמת עבודת השם. המניע מתעלה. הדחיפה הפנימית מתעלה. אבל לא מוחקים שום דבר מהמוסר הטבעי. מוסר הטבעי, הבינה הטבעית, מעולים, נפלאים. כלומר, כל הנושא שדיברנו היום זה סיבת הכפירה, או אחת הסיבות. פה הוא אמר אחת הסיבות. במאמר הדור, ובעדר היקר, הכפירה המוסרית. יש הכפירה המדעית. הכפירה המדעית זה סתירות בין התורה ומדע. זה מלאכה קטנה לתרץ. זה מעניין. זה נקרא כפירה מדעית. אבל יש הכפירה המוסרית. והתורה, שאנשים, ירי שמיים, הם לא מוסריים. ופה, אין מה לתרץ. מה תתרץ? מה יש לתרץ? מה, אנשים הם טיפשים? תתרץ שלגנוב זה בסדר, שלרמות זה בסדר, שלשקר זה בסדר, שלהעליב זה בסדר. מה תתרץ? שלהרביץ לאשתו זה בסדר? מה תתרץ? הדתיים מרביצים לנשותיהם אותו אחוז כמו החילונים. אותו אחוז. דתיים, חילונים, חרדים, ציונים, אשכנזים, ספרדים, תימנים, אתיופים, ימנים,
שמאלנים, אינטלקטואלים ופשוטים. אותו דבר. אבל כמובן, אם זה דתי שהוא מרביץ, יש לו פסוק. אחד פסיכולוג אומר, אני שולח לך אדם לפסיקת הלכה. אבל מה אתה רוצה ממני? אני לא פסיכולוג. לא, אני לא יכול לפסוק הלכה. אני רק פסיכולוג, אני פסוק הלכה. טוב, שלחת בן אדם. כן, מה יש? בן אדם. תראה, אשתי אישה טובה, מאוד טובה, קיצור, מה הבעיה? היא לא מקיימת הלכה אחת. כן, איזה הלכה? אישה כשרה עושה רצון בעלה. לא יודע למה לא הרגתי את הפסיכולוג הזה. כנראה כי זה היה יום שישי, יום שישי, אני לא הורג. לקחתי רמב״ם, הלכות אישות, פרק ט"ו. חייבת אישה לעשות רצון בעלה, לכבד את בעלה. היה מאוד מפסיק. אחר כך קראתי, חייב האיש לכבד את אשתו, לאהוב את אשתו יותר מגופו. זאת אומרת, רגע, רגע, זה משהו אחר. כן, זה הלכה אחת, זה הלכה אחר. אבל זה כתוב. לא מצא חן בעיניו, תודה רבה, קם יצא. מה נעשה? הוא לא נורמלי. מה תתרץ? מה, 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 מה אפשר פה לתרץ? אתה אומר, העולם נברא 15 מיליארד שנה, ולא 5,000 שנה. אני אוהב שאלות כאלה, זה מגרד. אבל מה אתה תתרץ? הוא מרביץ לאשתו, מציג לאשתו, מה, מה, מה תתרץ? אין מה לתרד. זה הכפירה המוסרית. פה הוא אומר בפנקס י"ג שזה אחת הסיבות. בדר היקר הוא אומר. זה הסיבה העיקרית. טוב, יכול להיות עוד סיבות. טוב. עד כאן היום וחסדי השם היום.